אוקיי. חזרתם אלינו היום, אתם יודעים, מאסטר שף הביא את כל עניין הבישול לרמה מאוד גבוהה, וילדים באטרף על העניין הזה, ויש גם הרבה מאוד סדנאות בישול שמיועדות לילדים, והם עושים אותם לא רע. אז חיים, יש לנו כאן 4 סדנאות עם 4 ילדים שעברו אותן, ובואו ננסה ככה להבין מי נגד מי ולמה. אז הסדנה הראשונה זה סדנת סושי שאני נמצא בה, שמי שמעביר אותה זה אריק רדובינסקי. בוקר טוב. בוקר טוב. ובוקר טוב לסופיה שעשתה את הסדנה הזאת. את כבר יודעת להכין סושי? כן. לגמרי? כן. מה לומדים בסדנה? בתחילת הסדנה אני מעביר חידון לילדים. בתחילת הסדנה אני מלביש אותם גם בסנרים וכובעים. מסביר להם קצת על האורז, איך לבשל את האורז, איך בדיוק להכין את הרולים, הכל. מתחילים מפוטומקי, אני מראה להם כל רול איך מכינים. פוטומקי זה הצע בחוץ. זה הרול הבסיסי ביותר. זה הרול הבסיסי, כן. אחרי זה עוברים לאינסייד אאוט, שזה אורז בחוץ שם. וילדים מסוגלים להתמודד עם דגים, נעים. דגים, הכל, הם חותכים הכל בעצמם. עושים סנדוויצ'ים, קונוסים, הבאתי פה דוגמאות גם. תגידי, בת כמה את? 13. וכבר? סושי? כן. מאיפה? נזתיים. לחתוך צלופח, את יודעת? כמו לא. שצריך? אז הנה, יש לך מה ללמוד. איזה את הכי אוהבת? איזה דג? איזה רול? עם סלמון. סלמון? כן. ומה החברים אומרים והמשפחה על האהבה הזאת? את מכינה להם רולים בבית? אני גם מלמדת אותם, ואנחנו מכינים תמיד בסוף שבוע והכל. יפה. תגיד, אריק, הרבה ילדים באים לזה, או שזה סדנה שבעיקר זה אוכל שמותאם יותר למבוגרים? זה גם למבוגרים, גם ילדים. אני אפתיע אתכם, גם ילדים בני 9 עוברים סדנאות אצלי, ילדים בני 8, לבת מצוות, ימי הולדת, מסיבות הפתעה, מבוגרים, זוגות, קבוצות, לימי גיבוש. חיים, אתה בעניין של סושי? אתה אוהב סושי? אני מאוד אוהב סושי, אבל אני מודה שאני לא עושה. אז אנחנו נעשה כאן, אתה תמשיך עם המתוקים. תשמע, אני במקומך הייתי זולג אליי קצת, כי יש פה